שלום לכולם, שיעור שלישי, אנחנו נלמד איך לבנות תוכנית הצער מההתחלה. נלמד אפשרויות שונות של הוספת גבולות או ידנית לחבר נקודות, או לחבר בתוך החזיתות, ליצור חזיתות חדשות, או להשתמש בקווים קיימים שבסרטוט, אבל שלא נמצאים בשכבות של חנית. אנחנו נהפוך אותם לשכבות הרלוונטיות לתצער שלנו, כמובן בפורמט של חנית. נתחיל. בוא נניח של התצר שלנו יהיו שתי פעולות, כאשר נקבע גם את מספר הגוש, ובוא נתחיל. שלב 0 שלנו, בוא נקפיא את השכבה של החלקות, יכולים לראות שיש לנו פה שכבה שנקראת ביסוס ליינס, אנחנו נתחיל שלב בסיס, שלב 0, גבולות, אנחנו נעשה המרת קבוצה. מרת קבוצה, Base Directory Save, המקום המתאים, בוחרים את הקווים שלנו, לוחצים Enter, והקווים הפכו לקווי חנית לפי התקנות. כל הזנבות יהפכו ל-C1666, גם לפי התקנות, אם אין נקודות, התוכנה תוסיף נקודה, בהתאם כמובן לשלב שבו היא נוצרה, ובהתאם לקוד שלה, לפי תהליך הבנייה והשלב שבו אנחנו נמצאים. בואו נעבור כרגע לשלב 1, סיימנו את שלב 0 שלנו בינתיים. שלב 1 נחליט שאנחנו רוצים איחוד, ברגע שעושים איחוד, הופכים לגבולות, במקום חלוקה או הוספה, זה הופך להיות ביטול. נלחץ על ביטול, ניגע בקו בחזית שבו אנחנו רוצים לבטל, נלחץ על Escape, וכרגע עשינו פעולת איחוד של שתי החלקות לחלקה אחת. נעבור שלב הבא, שלב חלוקה התוכנה מזהה לבד, נדליק את החלקות שלנו ונעשה שלב הבא. שלב שני, המרת קבוצה, בוחרים שוב את כל התוצר שלנו, שימו לב שהוא בחר רק מה שלא נבחר, מה שלא שוייך כבר, כנ"ל איפה שאין נקודות התוכנה תוסיף נקודות בהתאם לקוד ולשכבה, וקווים גם בהתאם לשכבות המתאימות, בהתאם לחלוקה שלנו בתצר. אז יש לנו כרגע שני שלבים, שלב אחד שהוא שלב איחוד, שלב השני הוא חלוקה, עכשיו אנחנו נייצר את מספרי החלקות שלנו. אז כרגע מספר החלקה, הנה יש לנו פה קווים, מה זה הקווים האלה? קווים שלא עברו. 1666. תוכנה מזהה שמה את זה ב-C1666 כי כל הפעולה פה של הקו לא נכונה. אז אם אנחנו נתקן, ככה אנחנו יכולים לראות את הטעויות שלנו. את הצ'ופצ'יק הקטן הזה אנחנו נמחק. ונריץ עוד פעם בשלב שני, המרת קבוצה, נבחר את שלושת אלה, ואת הקטן הזה שכחנו, והתוכנה תסדר ותהפוך. עכשיו אמרנו שלב החלקות, נעבור לשלב 0, נחליט בחלקות שאנחנו רוצים חצי אוטומטי, נתחיל ממספר 100, ונתחיל להוסיף חלקות. אז יש לנו הוספה, לוחצים, התוכנה תסמן לנו מבחינת טופולוגיה, בשלב האפס שהיא הגדירה, נלחץ על הראשון ויוסיף את כל החזיתות הקיימות, אם זה קשת, אם זה חזית, בהתאם כמובן לשכבה המתאימה בשלב שלנו בתצר. עכשיו לשלב הבא, נעבור לשלב האחרון, נגיד לתוכנה שאנחנו רוצים חלקות אוטומטי, שתתחיל מאחד, ונעשה הוספה אוטומטית לכל השלבים, חוץ מכמובן 100 ו-101 שכבר הכנסנו. אנחנו מקבלים את התוצאה, יש לנו חזיתות, יש לנו מספרי חלקות, הכל לפי התקנות. אפשר להוסיף גם פוליגונים בצורה אוטומטית, וכרגע יש לנו גם פוליגונים. לכל חלקה וחלקה, פוליגון סגור. בואו נראה מה עוד אפשר לעשות. תאום שטחים. שטחים, תאום שטחים, יש לנו שטחים רשומים ומחושבים, את
תוכנת תציג לנו פה, תוכנת תציג את הפרסל פריביוס, זה אומר לכל חלקה מי היו חלקות המקור שלה, מאיפה היא הגיעה. אפשר להוסיף פה, יש לנו גם את הגוש, אפשר להוסיף תא במספר וייעוד. בואו נסגור את זה, נלך לתאום חזיתות. תאום חזיתות, אנחנו רואים את כל החזיתות שלנו בתצר. אפשר ללכת לכל שלב איחוד, כמובן אין חזיתות, שלב בסיס וחלוקה, ואנחנו יכולים כמובן לערוך 153.8. אם זה עומד במותר, אנחנו נקבל סטטוס תקין וכמובן את ההפרשים, ואם זה לא עומד במותר, 50 נניח, אז אנחנו נקבל שזה חורג. כמובן בכל חזית שאנחנו נמצאים, התוכנה תציג לנו את זה במפה ותגיד לנו איזה חזית אנחנו נמצאים. אני כרגע פה ותסמל. בוא נסגור. בתוך החזיתות כבר נרשם הערך. שטחים רשומים. בוא נפתח שטחים רשומים. יש לנו שטחים רשומים, נוכל לשנות. גם אם יש חלוקה לא פרופורציונלית, אפשר בתהליך האיחוד או החלוקה פשוט לשנות את השטחים, והתוכנה תתחשב בזה בתאום. לא רוצה לשמור. הבא. בדיקת התצר זה בעצם ה-Area Correlation Build and Calc שאנחנו מכירים, שתי פעולות, שים אוקיי. כאן אנחנו יכולים לבדוק שהכל תקין, שאין לנו טעויות. אם יש טעויות, כמובן ניתן לעשות cancel ולסמן אותם בפתרון error management שקיים מאז ומעולם בעצם. אוקיי, אחרי שהכנו את זה, אנחנו יכולים לראות את הטבלאות של התצר שלנו. אם אנחנו נכניס את הטבלאות של התצר, בואו לפני הטבלאות התצר נכניס עכשיו. יש לנו טבלה ראשונה. אם אנחנו מכניסים למספרי החלקות את הטאבה, את מספרי התשץ או הטאבה או ייעוד הקרקע, אז התוכנה תכניס לנו ייעודי קרקע בצורה אוטומטית גם לפה, לתוך השרטוט. טבלאות תצר, טבלה שנייה שלנו, טבלת האיחוד והחלוקה. וכמובן גיליונות, ניתן להכניס גיליונות וטבלאות העברה לגושים, אתם יכולים לראות בסרטון הקודם בשיעור 2. תודה שהקשבתם, נתראה בסרטונים הבאים. שלום.